אוקיי, מוכנה? כן. אוקיי. כל הכנרת, 106 FM, מרגישים שינוי באוויר. אתה עשית את ה-FM כאילו? זה כזה אמור להיות מחובר, 106 FM, כאילו בלי ה-FM. אוקיי. כל הכנרת, 106 FM, מרגישים שינוי באוויר. תחנה בלי תקציב. המון שדרנים פשוט באו אליי, שהרדיו לא מספיק מפורסם, לא מספיק מאזינים. אז אמרנו בישיבה האחרונה שיכול להיות שיעלה אתר שלנו לאוויר. כמו כל דבר, חסר כסף. אנחנו לא נראה תחנה נורמלית עם כל המדבקות ועם כל החולצות ועם כל האפנינג, עם בעיר, עם הדבר הכי קרוב לעיר לא קולטים אותנו. ידעת שזה מה שיהיה. מה חשבת, ששנה שעברה הם לא התבאסו כי לא נתנו להם כסף? זה בדיוק מה שקרה. אתה לא צריך לממן פה את הרדיו, ואת הכסף שלך אתה תקבל בחזרה. גיל, הרדיו חשוב לי, בגלל זה השקעתי. זה הווייב, שכונה שכזאת. אמרתי לו, תקשיב טוב אחי, אני אומר לך, עוד תהיה פה שכונה יעני, שיהיה בבלגן, שאתה לא תאמין יעני, אתה לא תאמין מה אתה רואה בעיניים. הוא אומר לי, עזוב אותך, דרימר. ג'פן, ששנים הוליד כל כך הרבה דברים מדהימים שם. אני לא מכיר הרבה אנשים שזיהו את החשיבות של מוזיקה ויצירה, וממש מקדישים כל רגע בזמן שלהם לספק מקום ליצירה ולעשייה. יש לנו עניין באזור הזה, מתוך אמונה שהאזור פה זקוק לאיזושהי זריקת רענון תרבותית. נראה לי שבראייה קצת יותר רחבה של כל מה שקורה פה, אפשר ממש להרים את כאילו לעורר את העמק לחיים. ברגע שהמקום יתחיל לפעול בצורה רציפה, אז ככה גם הכניסה של המודעות שלו תעבוד בצורה רציפה. כמו שההתפתחות של הרדיו תלויה בהתפתחות של המקום הזה. אתה יודע למה עוברים למרכז, כן מה לעשות. בן אדם שכאילו בא עם איזושהי כמיהה, אתה יודע, לעשייה ולזה, מגיע למקום כזה, אוקיי, יש טבע, יש הכל איזה מגניב לגמרי, אבל אין מה לעשות. וילה מנצ'ט ייתן לנו זריקה שלא הייתה לנו. ממשיכים עם עוד להקה שהולכת לככב בווילה מנצ'ט. אנחנו עומדים עמדה שלנו, של הרדיו. אני משדר פה בכיף, כן? כל יום שני. אף אחד לא משלם לי על זה, נכון? אתה מבין, הם משתמשים ברדיו, שרוב האנשים עובדים פה בחינם, בשביל לקדם את הפסטיבל. מצד שני, אנחנו כאילו לא מרוויחים... אנחנו משתמשים בהם כדי לקדם את הרדיו. זה מה שאתה חושב. אבל זה מקדם לך את החיים התרבותיים פה, שהם מתים. אז למה לא... אני חושב שזה תמימות, לא משהו. זהו זה. אז זאת אומרת שאתה מטיל בספק את הנאמנות שלי ואת הטראסט שאני נותן בך. כסף. פיזית, אני עדיין פתוח לשמוע. פיזית, אני נאמן ולא אחסיר ממך כלום. פיזית, קיבלתי יריקה לפנים.